אז מה קורה חברים, סליחה, פשוט הוספתי את כל הארבע האלה, סליחה פשוט שלא הראיתי את זה. אין פוד. הוספתי את כולם, סליחה פשוט לא הראיתי את זה. רגע. זה סביב פעם זה כל אני חושב. אז יאללה. וואו, יופי, אני תכף אצפו את הכל. אני אעבור. טוב רגע. וואי, יש לי פה כל, וואי, כן, לא צריך לספר פה כלום. טוב, רגע. טוב, זה מה שטובים יש לי את כל הארבע. לא צריך את הלוט שלו, לא צריך את הלוט שלו. לא יכול להיות טוב. כן, פה קרוב מקודם. קשים את זה. אני עוד מעט אעלה את זה גם לערוץ, תראה מה אתם חושבים על זה. פה את זה. אני לא צריך את האי, אז אני לא אקח אותו. כן, אני לא צריך לך להחליט את הלוט, יש לי גם עם אלה שתי שוטגנים בלוט. כן, האמת היא ש... כן, יש לי גם את כל הארבע. בן אדם. כן, אני צריך לחטב. יש לי כבר את לא צריך לכתוב את זה. טוב רגע, אני שנייה בה, אני רק רוצה לוודא שלא הרגו אותי. אני שנייה בה. טוב, זה הכל, אני מקווה שאני אתן ויאללה ביי.